Laisse-nous. Nossa. באתם ביום לא טוב. כאן את גרה? לא. פרצתי לפה במאז אני מתנחלת עד שהבעל בית יחזור. כן, כאן אני גרה, יש בעיה? לא. בית מאוד יפה. תודה. טוב, כמו שאמרתי, באתם ביום מה רע. זאתי חוגגת היום 13, ואני צריכה להרדם פה היום דברים. אנחנו צריכות אותך רק לרגע. סבבה. עוד בלי הפיצנים, היא לא אוהבת. אוקיי, שומעת? אז ככה, את בעיקרון כרגע רק נפקדת, עדיין לא עריקה, זה מצוין לנו. אם את חוזרת איתנו לבסיס, זה נשאר ברמת הבסיס. נארגן לך שבת או שתיים ונסגור עניין. לא יכולה להבטיח לך ילד עונש לפני משפט. סבבה, בלי הבטחות. אבל גג 2 שבתות, עליי. ואמא לא חוזרת? לא כדאי. אם את לא חוזרת את עריקה, ואז את עוברת לטיפול של מצח. כן, אבל שיהיה ברור, זה קרי, כן? זה לא טוב לנו. לא הבנתי. מצד אחד את מציעה לי 21, מצד שני כלא? לזה את קוראת הצעה? כן. כי את עזבת את הבסיס בלי אישור. תקשיבי, אני לא אמורה לומר לך את זה, אבל אני מבטיח לך שלא תחטפי עונש רציני. כי בתכלס, כולם רוצים שתחזרי. המבסית. שום בעיה. אני חוזרת אתכם. עם זאת היא מתנצלת. מתנצלת על מה? לא עשיתי שום דבר, אין לי על מה להתנצל. סבבה. אז איך אמרת? טיפול מצח? כן. אבל זה באמת לא כדאי. אין התנצלות, אין חייב. מקווה שהמבסית לא תתבאס. Oh my god.